ונתחיל עם מרכז מנו בבית ספר בן צבי בעיר רחובות, ששוכן לו שם מרכז שבו מביעים רגשות. כך כותב הילד לידור ממרכז מנו, והוא ממשיך, מרכז מנו המקום המתאים, לספר למדריכה מה אנו מרגישים. בעזרת נגינה, ציור וטיפול בבעלי חיים, את כל רגשותינו הרעים אנו משליכים. בכתבה הבאה נביא את סיפורו של המרכז הייחודי הזה. אני יודעת כשאני מגיעה לפה שיהיה לי כיף. הרעיון נולד כשחיפשנו איך להנציח את מנו. נולד רעיון לעשות משהו שיהיה איכשהו מתאים לאישיות שלו. משהו חי, משהו דינמי, משהו גם שיכול להתפתח. כי האסון הוא קוטע את החיים של בן אדם צעיר. ואז אנחנו חשבנו על העולם של הילדים. הוא מאוד אהב ילדים. ואז זו הסיבה שאנחנו החלטנו לעשות מרכז לעזור לילדים. בית הספר בן צבי בעיר רחובות שוכן המרכז שבו מביעים רגשות, מדברים ומספרים על המקום המקסים שקוראים לו מרכז מנו. מרכז מנו הוא המקום המתאים לספר למדריכה מה אנו מרגישים בעזרת נגינה, ציורים וטיפול בבעלי חיים. את כל רגשותינו הרעים אנו משליכים. מרכז מנו נותן לתלמידים כלים לבניית הביטחון העצמי שלהם, הדימוי העצמי שלהם. הוא בונה את המסוגלות העצמית שלהם, ולמעשה הוא מאפשר להם להתפנות ללמידה. לא היה לנו ניסיון, לא ידענו איך זה יצא. אני חשבתי שילדים לפעמים צריכים חופש, צריכים דרך להתבטא בצורה אחרת. דרך עבודה שלנו, דרך של תרפיות. בעצם המוזיקה זה כלי ביטוי שמאפשר למה שמילים לא יכולות לבטא. הילדים מבטאים את זה בטבעיות ובכישרון רב, למרות שהם לא למדו דרך המוזיקה. מרכז מנו בבית הספר הוא מרכז שבאמת נותן מענה רגשי לתלמידים, וכמחנכת אני מלווה תלמידים שמשתתפים במרכז הזה. אני רואה קשר ישיר בין התקדמות בלימודים לבין הפן הרגשי. רוצה לבוא? אני אתן לה עונש. מה שמיוחד במרכז הזה שהילדים מגיעים לשם, אף אחד לא בוחן אותם, לא שופט אותם. הם מגיעים כמו שהם ולא צריכים להסתתר או לחשוש. הילדים באים אלינו, ושם זה מקום איפה שהם מצליחים לבוא לביטוי בצורה חופשית לגמרי, מול מוזיקה, מול ציור וצבעים, בפגישה עם הבעלי חיים הקטנים, בצורה אחרת מכל מה שקורה בבית ספר. ברגע שאמרו לי שאני צריכה לבוא למרכז, הייתי קצת מבולבלת, לא הבנתי מה המטרה מאחורי הכל, אבל איך שנכנסתי לחדר, שהוא חדר מאוד נעים, מאוד רגוע, היה לי כיף להיכנס ולראות את הפעילות שבעצם פטרישיה יוצרת. ציירתי ילדה שמתחבא בגלל שיש מלא דברים מחוץ לבית שלה והיא מפחדת. בשבילי המקום היה מעין בועה כזאת, כאילו מקום להיכנס אליו ולהירגע ולעצור את כל היומיום, אפילו אם אתה ילד ואתה לא בדיוק ביומיום לחוץ כמו בן אדם מבוגר, עדיין כל התכנים השונים שאתה רואה, כל הדברים מסביבך יכולים לבלבל. ובעיניי זה היה מקום מאוד
יצירתי, מאוד מעודד אומנות ונותן פידבק. הבן שלי הוא בן 19 היום. הוא היה פה מכיתה א' עד כיתה ד'. הוא היה ילד מאוד מופנם, ופטריסיה הצליחה להוציא ממנו הרבה דברים שאף אחד לא הצליח. ביטחון עצמי, כלים להתמודד עם הקשיים שהיו לו. הדבר הכי חשוב שהיה לו בחיים זה לבוא למרכז מנו. היה מחכה כאילו עם משהו אחר בבית ספר. מה שטוב פה שהילד יכול להיות עצמו, הוא יכול להיפתח ולא צריך לספר בחוץ מה קורה, והוא יכול להשאיר בסוד את הדברים שהוא לא רוצה שאמא ואבא ידעו, שהחברים ידעו, לספר פה מה קורה בבית, לספר מה קורה עם החברים בכיתה. איך את יודעת ליצור? זה בידיים, והידיים שלי יודעת את הכישרונות, וזה יוצא לבד. ילד בא ואומר, אני צריך מרכז מנו. ואז את שומעת את השם של מנו בבית ספר כל הזמן, בכל נושא שהיה באמת קשור עם האהבות של מנו, עם הנושא של המוזיקה, עם הנושא של בעלי חיים, והוא מאוד אהב ילדים. אז הסך הכל הזה מאוד מאוד קשור לדמות של מנו, ולא לדמות ההירואית שלו, שיש גם פן כזה בחיים שלו. מה שמאוד מאפיין את המרכז זה שיתופי פעולה בין צוות המורים, צוות התרפיסטיות וכמובן ההורים. המשולש הזה יוצר את השלמות, וזאת ההצלחה של המרכז. הם דומים. נכון. לא מקנאים. מכיתה א' אני במרכז מנו, וכל שנה אני לומד משהו חדש כאן. אני חושבת שזה כל כך חשוב לראות את הילד על כל המכלול שבו, ולתת לתלמידים שזקוקים לכך את המענה הטיפולי הרגשי שהמרכז הזה נותן. מה שהרגשתי. עיריית רחובות מעורבת בפעילות של מרכז מנו ורואה בו חשיבות רבה. גם בתקצוב השוטף אנחנו מגייסים כספים ועוזרים להם לגייס כספים במשך השנים, גם ממשרד החינוך וגם עיריית רחובות עוזרת. אני חושב שהדבר המהותי זה הנשמה שיש במרכז. הפעילות של 60 תלמידים במשך השנה שעוברים פעילויות. אין מרכז כזה לא בעיר רחובות ולא במדינת ישראל שדומה לו. הילד הרבה פעמים מול דברים גדולים, כי יכולים להיות גירושים של ההורים, מצב כלכלי קשה, יש לנו קליטת העלייה בבית ספר שלנו, אז ילדים שעדיין לא מדברים את השפה, לא מבינים את התרבות, אז מול דברים מאוד גדולים הילדים לא מדברים. לא מספרים את הדברים האלו. הדברים האלו באים לביטוי דווקא בציורים שלהם, בצורה שהם מתנהגים מול המוזיקה או בעלי חיים. אספתי גם משהו טוב, כי העצים פה ופה וגם האש, אז זה הכל רע, ופה אספתי שתילים שמתחילים לצמוח ליער חדש. אם אני התחלתי ציור, אז לפעמים אני חושבת מה אני רוצה להוסיף, מה אפשר לעשות. ותמיד אני מגוונת. אני קודם כל רוצה להודות לאנשים הנפלאים האלה, פטרישה וטוליו, ההורים של עמנואל שהקימו את המרכז הזה. כל פעם שאני פוגשת אותם כאן בבית הספר, פשוט הלב מתמלא בהמון המון אהבה והערכה למפעל החיים שלהם, להנצחת בנם. השם עמנואל ניסה בכל יום בפי, אם זה הילדים, אם זה צוות בית הספר. אני מאוד מאוד מודה לאנשים היקרים והנפלאים האלה. תלמידים שלנו נהנים מפעילות המרכז, מהעשייה המקצועית של הצוות המקצועי שם במרכז. המון המון תודה להם.